בוקסים של אולטרה רר, כמו שאתם רואים. גיסים. לא מעניין קומונים וררים, תתמודדו. פרפגרד של גולד. זה טוב. גם הטריפלר וגם הקומון שהולך איתו באו באותו בוסטר. טריפלר של גולד. ומה זה? זה טריפלר של אנג'ל. פעם הקומון של גולד. לא יצא כלום. טוב, לא בכל בוקס יוצא VR, מעניין אם יצא VR, או אם יצא משהו יותר טוב. פרפגרד. זה הולך ישר לדק נוציאל. נראה שפה גם יש משהו זוהר. SVR. זה טוב. גם הזוהר הראשון של נאו נקטר. נחמד, אני לא צריך לחפש, אבל למה SVR של נאו נקטר? הייתי מעדיף של גולד. או של אנג'ל. מה זה? גולד פלאדין, דאבל רר. כל השאר לא מעניין. טוב, אם יצא SVR כנראה שגם לא יצא VR, כי הבוקסים האלה עובדים ככה, לדעתי. יצא גם פרפגרד של נאו נקטר. יצא פרפגרד מכל קלן. נחמד. נמשיך לבוקס הבא. אוקיי, עוד פעם נאו נקטר, זה הגיף. זה מה יצא כאן, נראה כמו דאבל רר. לא, רר. רק רר. פלינו. מה זה דאבל רר פלינו? נראה כמו טריפל רר של אנג'ל. ודאבל רר של אנג'ל. קוראת מהדרופ זון. לא החלטתי אם אני שם אותה בדק או לא. מיסטיק טומטו. לא באמת, מיסטיק טומטו זה מיוגיו. בוא נראה. VR של נאו נקטר. ה-VR הכי פחות מעניין אותי, זה מה שיוצא לי הכי הרבה. טוב, זה אומר שלא יצא פה עוד משהו מעניין, כי אין VR. אם יצא VR לא יצא משהו זוהר אחר.
אני מקווה שלפחות הוא יקר, אולי נמכור אותו. כלום. כן, אם אתם רוצים לראות את הקומנים והררים, אז חבל. כי אני מראה בעיקר את הדאבל ררים ומעלה. טוב. נראה שייני. מה זה? גולד פלאדין, טריפל רר. נכון? טריפל רר, כן, קאונטר בסוף, אז תקרא למשהו מהראשונים. נחמד. אני אישית ממליץ לשים את הסרטון הזה בכלל על מיוט ורק לראות מה אני מוציא, לא לשמוע על השטויות שאני מדבר. היא דאבל רר, כן. הולך ללגיון מיידנו. הוא מאוד שמיש. טוב, סיימנו את הבוקס השני. נתחיל עם השלישי. נראה לי פה חתכתי את הבוקס. איפה הגולד? איפה הגולד פלאדין? אני רוצה VR של גולד פלאדין. דק פרימיום. חס וחלילה. עוד פעם. נאו-נקטר. מה אתם אומרים? בגלל שיצא את הגיפט של נאו-נקטר יצא עוד פעם VR של נאו-נקטר? קומונים וררים. עוד פעם הדאבל רר הזה, של גולד אמרנו, נכון? זה הדאבל רר הטוב. עוד משהו. זה נראה כמו משהו מעניין. עוד פעם הטריפל רר הזאתי. כן, ואני אומר הזאתי והזה, אני לא יודע את השמות של הקלפים, זה לא באמת מעניין אותי. עד שלא יצא אבל. טוב, מובייל אף פתאום אני כן יודע. טוב, קומונים וררים. זה נראה כמו משהו זוהר. עוד VR של... טוב, אני כנראה אבנה נאו-נקטר. עוד פלינור, זה טוב. טוב, יצא VR, זה אומר שלא יצא שום דבר מעניין, אולי עוד, נראה לי עוד טריפל רר. אמור לצאת, אני לא בטוח. יצא טריפל רר? נראה לי שלא יצא עדיין טריפל רר. כן, עכשיו יצא כל הטריפל ררים. עוד דאבל רר. זה חדש. לא? נאו-נקטר. וררים. נמשיך לבוקס השלישי, אנחנו בחצי הדרך. טוב, בינתיים מה שנראה, שמה שיוצא בגיפט יוצא גם ה-VR. בואו נראה מה הגיפט פה. אני מאמר שיצא פה אבל. או VR או SVR. קומונים וררים. דאבל רר של נאו-נקטר. לפחות טריגרים לא היו חסרים לי כמו שזה נראה. פרפקט דרו של גולד. זה גם כנראה ילך לדק פרימיום. זה נראה כמו משהו קצת שייני. לא, זה נראה לי רר בעצם. כן, ררים. זה נראה שייני. VR של... ואחרי המילה, אנג'ל.
טוב, אז התיאוריה שהגיפט נותן את ה-PR לא תופסת. כמובן נברר עם למי שמעוניין. בוא נמשוך קצת יותר לפה. כמובן נבררים. עוד קומונים וררים. לא זוכר, כבר יצאו טריפלרים בכלל בבוסטר הזה? אני חושב שלא. הנה טריפל רר של אנג'ל. אני צריך את הטריפל רר של גולד, ולא את האחד שיצא לי ממנו פעמיים. את הגרייד 2 של אזל. כאילו הגרייד 2 של ספורט של אזל, לא הגרייד 2 אזל. טוב, אם ספרתי נכון, אז כאן צריך להיות טריפל רר. ואפילו טריפל רר טוב. לא. הטריפל רר בסדר. בוקס רביעי. בינתיים עוד לא יצא אזל בכלל. נראה מה הגיפט כאן, עוד פעם אזל. אז מה כאן יהיה? אנג'ל שוב? לא, קומונים וררים. דאבל רר. כן, הם נראים ממש דומים. טוב, זה נראה משהו זוהר. עוד VR של אנג'ל. זה אומר שלא יצא פה עוד VR'ים. טריפלרים של אנג'ל, אני כנראה בונה אנג'ל. פדינור. טוב, אז יצא בינתיים טריפל אחד בבוקס הזה. גיפט חתום. זה ממש טוב. אז יצא גם VR וגם גיפט חתום, ושניהם של אנג'ל. כלומר, SVR מחליף VR, אבל גיפט חתום לא. מעניין. אוקיי, זה נראה כמו טריפל רר. טוב, אז יצא מעניין. גם הגיפט החתום הכי שווה. פרוטקטים זה הכי טוב שהוא חתום. ככה אתה לפחות רואה אותו. ואין עליו קלף. מה זה? דאבל רר. וזהו. אז כנראה גיפט חתום מחליף טריפל רר, אני לא בטוח. נצטרך לראות את הסרטון. ובוקס אחרון. בוא נראה מה יצא פה. בינתיים יצא סבבה. גיפט חתום ב-SVR אחד. אוקיי, שוב פעם מוסקטיר. אני לא קיבלתי בכלל גיפט של אנג'ל עם היוניט, אבל קיבלתי את החתום, אז זה מפצה על זה. בוא נראה. קומונים וררים. בוא נראה שיש משהו. פרפקט גארד דרו של גולד. קומונים וררים.
טריפל של אנג'ל. זה טוב, זה קלף ממש טוב. אוקיי, זה נראה כמו דרו פרפקט של משהו. דרו פרפקט של אנג'ל. זה זוהר, זה רר. כל פעם שאני מתבלבל, זה הרר הזה, נראה לי. עוד VR של מוסקטרים, נאונקטר. טוב, אז לא יצא בכלל לאזל. דאבל רר של גולד. טריפל של גולד. טוב, אז בבוקס הזה לא צריך לצאת יותר כלום, כי יצאו גם הטריפל ררים וגם זה אולי דאבל ררים. דאבל ררים אני לא סופר. כן, נאונקטר. טוב, יצא 4 מהפרפקט דרו של גולד, שזה נחמד לכל הדקי גולד. יצא 3 ממנו, אני אפילו לא יודע מה השם שלו, אבל אני יודע שהוא טוב. יצא 3 ממנו שהוא מדהים, וזהו. בגולד יצא רק מעט טריפל ררים ואפילו לא VR אחד. עכשיו לאנג'ל, זהו, נסיים עם אנג'ל. נאונקטר, יצאו 3 פרפקט דרואים. יצאו 2 מהדאבל רר הזה שאין לי מושג מהו. 3 מהדאבל רר של מיידנוף. טריפל ררים, 4 מה-VR, אני כנראה בונה את הדק הזה עכשיו. טוב, זה 2 פרפקט דרואים של אנג'ל, 3 מהדאבל רר הזה, 2 מהטריפל רר הזה, 2 מהדאבל רר הזה ששמתי אותו בטריפל ררים, בטעות, אבל הוא מספיק טוב כדי שיהיה שווה לשים אותו בטריפל ררים. 4 מהטריפל רר הזה, שהוא מדהים, 2 מה-VR וגיפט חתום. יצאו אחלה בוקסים.